אורחים נכבדים, ערב טוב. לרגל אירוע בת מצווה של אגם מרדכי, נקרין בפניכם מהדורה מיוחדת ובלעדית, צפייה מהנה. אגם מרדכי היקרה, לרגל בת המצווה, אני מאחל לך מזל טוב, עד 120, מאחל לך אלי כהן וכל צוות שירותי כבאות באשקלון, שיהיה לך הרבה במזל, תעשי חיים, תהני, אוהב אותך. אגם המתוקה, יש לך בת מצווה, זה היסטרי, מזל טוב, אני מאחל לך את כל האושר שבעולם, כל הטוב שבעולם. אגם המתוקה, אני מאחל לך המון מזל טוב לבת מצווש, עד 120, בריאות, הצלחה בלימודים ובכל אשר תפני, ונחת לכל המשפחה המדהימה. אני מוסר נשיקות ודש חמה לכולם, ותמשיכו לבלות וליהנות ולשמוח ולחגוג, ותשמרי על עצמך. נשיקות. אגמוש, יש לך בת מצווש, ורציתי לאחל לך מלא מזל טוב, עד 120 ילדונת, שיהיה לך מלא הצלחה, בריאות, שתמשיכי לגדול ולהצליח, ושכולם, כל המשפחה מדהימה שלך, המשיכו להיות גאים בך ולספר לי עליך כל כך הרבה, ושהחיוך המדהים שלך אף פעם לא ירד לך מהפנים. אוהב אותך מלא, רון אלוף מהישרדות. היי, אגם מרדכי, זה רותם כהן ועמנואל. רצינו להגיד לך המון מזל טוב לבת מצווה. הרבה אושר, נחת, אהבה, שמחה, ואני אוהב אותך מלא ומחכה לראות אותך בהופעה, ונשיקות לסבא חיים, שאני גם אוהב אותו. היי אגם, מה שלומך? הבנתי שיש לך בת מצווה ואני רוצה לאחל לך הרבה אושר, הצלחה, בריאות. הבנתי שאת ילדה מקסימה, תמשיכי להיות גאווה להורים שלך ולהסב להם הרבה נחת. המשך הצלחה, הגשמת כל החלומות, מזל טוב. היי, אגם מרדכי, מאחל לך המון מזל טוב לרגל הבת מצווה, בריאות, אושר, הצלחה, שיתגשמו כל משאלות ליבך, המון מזל טוב, בהמון אהבה ממני. וכשאני מרגיש רעב, יש לי טריק שאני אוהב, להתחיל עם כונפה. שלום אגם, מה שלומך? אגם? כן. וואי, אני חולה עליה. אגם, מה קרה לך? יש לה בת מצווש. חמודה. איזה יופי, איזה מרגש, אני לא עצמתי עין כל הלילה. גם אני נורא התרגשתי. כן. אז רצינו לאחל לך גם, באמת מכל הלב, הרבה הצלחה בחיים, והרבה הצלחה בלימודים, והרבה הצלחה עם הבנים. חברים בכיתה? נכון, ועוד טיפ קטן באמת מאיתנו, בחיים, אל תתחתני עם קמצן כמוהו. נכון, מה? ובחיים אל תהי כונפה כמוה. אוי, בוא לפה. לאגם המתוקה, המקסימה והמהממת, איזה כבוד הוא לי אגם לאחל לך את הסרטון הזה. ציפור קטנה לחשה לי באוזן שיש לך בת מצווה, אז רציתי לאחל לך מזל טוב ענקי אגם. אני מראה לך את השמחה הכי יפה שבעולם. כל החברים והחברות והדודים והדודות והסבים והסבתות וכולי בללו. אבל מה, לא לשכוח תחילת השנה, תקווה לבדוק את התעודה. אז אני הייתי לירון אורפלי, המכונה טיפקין שאוהב אותך אגם. לעולם עם נצח וצחים ושלום על ישראל. איך עושים? היי אגם, מה נשמע? שלום לך, כאן אביעד, ואני רוצה לאחל לך מזל טוב לכבוד הבת מצווה, והבאתי חבר מאוד ותיק, מאוד חמוד, שרוצה גם הוא לאחל לך המון מזל טוב לבת מצווה. אודי! מזל טוב. לאגם, המתוקה, המהממת, והבאנו לך במבה. תראה איזה כיבודים הכנו לך, שיהיה לך כיף בבת מצווה. אוהבים אותך. אוהבים אותך. היי אגם, שיהיה לך המון מזל טוב, הרבה אושר, בריאות, הצלחה בחיים ומלא נשיקות מענת בן זקן. אגם, מתוקה, בת מצווש, איזה כיף. רוצה לאחל לך המון מזל טוב, אושר, בריאות והצלחה. אבל הכי חשוב, מתנות חולים על כאן. אגם המקסימה, קודם כל רציתי להגיד לך המון מזל טוב, ולהגיד לך שאני גאה בך על ההצטיינות בלימודים, כל הכבוד. תמשיכי להיות ילדה מקסימה כמו שאת, אוהבת אותך המון, ומאחלת לך מכל הלב את כל האושר שאפשר. המון מזל טוב, נשיקות שהאישון שלך. ביי, אוהבת אותך.